אנחנו עוברים לחלק מאוד מאוד חשוב בערב הזה. אנחנו עכשיו נתרגם לצפייה לכיוון הזה. ‫אז בואו עוד הרשבות, ‫אז זה חודש שלו.
Thank you.
עכשיו אתה סגיד את זה? אני אראה שם. בנים לפה, זה עבודו. מה קרה פה? מישהו נגע פה במה? פה? אין לי לשבת פה. אני צריך ליד המצלמה. פה, תשב פה, פה. רינה, את משתתפת? לא. אז מה את יושבת שם? שם היא מופיעה. רואי מופיעה? כן. אז מה איתנו? בוא, בוא הם מופיעים. הם יבואו לפה. לא, היא מופיעה שם. לא, היא מופיעה שם. לא, היא מופיעה שם. אז אלה היא תיקה לכאן. אז הם יבואו לפה, בואו תקרו. בואי צריכה, זה המקום. לא. רינה שם כי זה המצלמה. תעשי טובה, תעשי. את באוכל, אני במופע. אני חושב את צריך במה. תפס איזה עריין תנועה פרסי. הוא יוצא מהאוטו
כמו תינוק. אמא שלי חולה, חמותי מרגישה לא טובה, שלא רוצה למות, אולי אבל יש יותר מוותר. א' כל, נסעת בלי תנועה. ב' כל, נסעת במהירות מופרזת.